שלום לכולם, כאן שוב אביעד מערוץ היוטיוב איך עושים את זה. היום אני הולך להסביר ולהדגים איך להחליף מסך במכשיר GPS של גרמין מדגם אורגון 600. הסיבות לזה יכולות להיות שנשבר לכם המסך, נסדק לכם, סתם לא מגיב. במכשיר הזה במקרה אני יודע שהמסך פשוט לא מגיב כי כבר פירקתי אותו בכדי שאני אוכל לקנות מסך. שמדובר כאן בדיגיטייזר עם מסך ה-LCD קומפלט. אז ככה, המסך לא מגיב, אמרנו שאנחנו כבר יודעים את זה. אנחנו מתחילים מלוודא שהמכשיר כבוי. אנחנו פותחים את פתח הסוללות. אם יש בפנים סוללות כמובן שמוציאים אותם. ואנחנו נצטרך מפתח T6 או טורקס 6 או כוכב 6, איך שתקראו לזה, בשביל לפתוח את ברגי המסגרת. אוקיי, המכשיר פתוח. אז בואו נראה פה מה יש לנו. כאן אנחנו רואים קונקטור של מסך ה-LCD עצמו. כאן אנחנו רואים את הקונקטור של הדיגיטייזר שקולט את תנועת האצבעות שלנו בעצם. מה שאנחנו רוצים לעשות כרגע זה לפרק את המשך הלוח הזה בכדי שנוכל לנתק את הקונקטורים האלו ולשחרר את המסך מהמקום. אנחנו עובדים פה עדיין עם T6, כמו שאתם רואים עדיין לא החלפנו את הכלי, אך הבורג השתנה. שימו אותם בצורה מאוד מסודרת ותזכרו איזה בורג הולך לאן. שימו לב שאלה הרבה יותר שהברגים שהוצאנו מקודם מהמסגרת יותר ארוכים מאשר הברגים שיוצאים מפנים המכשיר. מה שקורה כרגע זה שאנחנו מפרקים את הקונקטורים. כמו שאתם יכולים לראות, הקונקטור של של הדיגיטייזר שקולט את תנועת האצבעות שלנו פשוט גזור. זה קרה כשפתחתי אותו ובדקתי אותו. הוא במילא היה לא תקין, לא משנה, נעיף את זה הצידה. אצלכם זה עדיין יהיה מחובר עם המסך רק שבור, אבל אתם לא צריכים את זה כי זה מגיע עם המסך החדש. נשים אותו בצד. תוודאו כמו שצריך שפירקתם את כל הברגים, ואנחנו מוציאים את לוח האם. לוח האם יצא, הוא נמצא לנו פה בצד. הנה המסך, כמו שאתם רואים, הקטע הלבן הזה. העניין הוא שהוא מחובר לדיגיטייזר ואי אפשר לפרק אותו משם. הדרך היחידה זה לפתוח אותו מצד הדיגיטייזר החוצה וכך לשלוף אותו ולשים חדש. אז בואו נתחיל מלפתוח את המסך החדש שלנו. אז איך אנחנו פותחים אותו? יש כפות מיוחדות לפתיחת מסכים של טלפונים, GPSים ושאר מכשירים כאלה שדפוסים בהדבקה. אני אישית משתמש בשלב אחד מסכין יפני. די פשוט, כמו שאתם מכירים. שוברים את החתיכה שצריך, כמו שמחדשים את הסכין. ויש לנו סכין קטן שיכול לחדור מתחת להדבקת המסך. הדבר הזה מאוד עדין. אם אתם מפרקים את זה ואתם צריכים את המסך לאחר מכן, תיזהרו לא לפוצץ אותו. עכשיו לאט לאט מרימים הכל. זהירות לא לפצוע את המסגרת שמתחת. היא חלק מהאטימה של ה-GPS בסופו של דבר. רוב הפעמים שפותחים את הדברים האלה זה
כן, בשביל להחליף את המסך לחלוטין, אז בדרך כלל לא צריך אותו. אז אין כל כך מה לפחד לשבור אותו, אבל ממש עדיף שלא. והנה נשבר המסך. אני כן מפחד על מסך ה-LCD, כי אני רוצה אולי לשמור אותו, לראות אם יום אחד תהיה בעיה איתו או משהו כזה, אם אני אוכל להחליף רק אותו. אין לי מושג האמת. בינתיים הדיגיטייזר נשבר לחלוטין, אבל אנחנו נתמודד. אל תשכחו ללבוש משקפי מגן, כי אם אחת הזכוכיות הקטנות האלה נכנסות לעין, אתם נוסעים לבית חולים להוציא אותה. בקיצור, מנקים את המסגרת כמה שיותר מכל שאריות המסך וההדבקה הישנים, בכדי שנוכל להדביק את המסך החדש. המסך החדש מגיע ללא פס הדבקה למסגרת. ואנחנו נתחיל מלהדביק רצועות של דבק דו צדדי על המסגרת. תודה לכם, סינים יקרים. כדאי להשתמש בדבק דו צדדי מרופד ספוג בכדי לשמור על אטימות המכשיר למים. אז אחרי שארגנו את כל הדבק הדו צדדי, עבודה שאני מאוד לא אוהב לעשות, אנחנו עכשיו ניקח את כל זה, נכניס לפה, ופשוט נשים את זה במקום. אל תתייחסו לשאריות הדבק שיש לי פה בצדדים, עשיתי את זה במיוחד כדי שהמכשיר יאטם. אני דואג לסגור את הכל בצורה הדוקה, לא חזק מדי כדי שלא נשבור את המסך, לא את הדיגיטייזר ולא במקרה את ה-LCD שבפנים. אז עוברים על הכל. שיטה טובה לדברים האלה זה לקחת בד קטן ופשוט לעבור על הצדדים. אתם יכולים לתת ככה לחץ הרבה יותר שווה על איפה שאתם עוברים עם האצבע בהחלקה. ואחרי שעשינו את כל זה, אנחנו מתחילים להרכיב אותו בחזרה. אז מה אנחנו עושים? חיברנו חזרה את המסך. אנחנו עכשיו באים ומכניסים, מרכיבים בחזרה את לוח האם. לוקחים, משתדלים לא לדרוס את הקונקטורים שאנחנו עוד רגע רוצים לחבר. ופשוט מניחים אותו במקום בצורה מסודרת. קצת יותר מסודרת ממה שאני עשיתי. נחזיר את הברגים שתופסים את לוח האם כדי שלא יזוז לנו. חיברנו את לוח האם חזרה למקום. אנחנו מחברים את הקונקטורים בלחיצה. שימו לב שהם יושבים במקום. הקונקטורים האלה די עדינים, כמו שאתם רואים הם עשויים עם מלא קונקטורים קטנטנים, כך שלא ללחוץ את זה למקום בכוח לפני שאתם יודעים שזה במקום. מוודאים שהכל במקום, אתם שומעים קליק, ועכשיו אנחנו מחזירים את המכסה.
נשים את הברגים. אני מזכיר לכם, אנחנו עובדים עם T6, טורקס 6, כוכב 6, כל אחד קורא לזה אחרת. מכניסים את הסוללות חזרה למקום. מניחים חזרה את מכסה הסוללות. בודקים שמכסה הגומי שאותם את חיבורי ההטענה והחיבורים למחשב סגור. אפשר לתת איזה ניקוי קטן למסך החדש שלנו. כמובן שאני עוד אפתור פה את כל הקצוות המודבקים. בינתיים אנצל את הזמן ואומר לכם שאם נהניתם מהסרטון, לחצו לייק, שתפו עם מכרים, ואם אתם רוצים ללמוד איך לעשות עוד דברים, לחצו על כפתור הסאבסקרייב וירשמו לערוץ איך לעשות את זה. ובבקשה, יש לנו GPS עם מסך פועל ללא בעיות, אחורה, קדימה, הכל מגיב באמת בצורה נהדרת, למעלה למטה, וזהו, המסך פעיל, הדיגיטייזר פעיל, סיימנו. תודה רבה לכם, שיהיה לכם יום נפלא, אני מקווה לעשות עוד סרטים ולראות אתכם בהמשך. תודה שצפיתם, ולהתראות.